מכבי נתניה להפועל פתח תקווה, כשברקע אלון עוד לצוגת ענק של אוהדי מכבי נתניה שפורסים שלט על שלושה יציאים. ותשמע, זה מועדון של ליגת העל, זה קהל של ליגת העל, אין ספק בכלל. מכבי נתניה, עכשיו בוא נראה את היהודי. היהודי ינסה להגיע לכדור הזה, איפקי יוצא פעם אחת, עוד הזדמנות של אברג'יל, הכדור הזה יוצא לקרן, לא עובר השופט. השפעתי שם, הרבה מאוד שחקנים של הפועל פתח תקווה בתוך הרחבה, הנה רביבו, מגביה פנימה, ויש שם שער עצמי אומלל. זהו עידו לוי, ניסה להרחיק, אבל רוצה דווקא את הרשת של אוהד לויטה. איזה גול אומלל, כדור קרן של שי רביבו. עידו לוי מנסה להרחיק לפני שלוקמן מגיע, אבל נוגח לשערו הוא. הפועל פתח תקווה עולה עכשיו ליתרון 1-0. שלושה צעדים, זה מה שמספיק לערן לוי. עכשיו הוא ניגש לביתה! איפקי יודע מה הכדור נכנס! קיודה. לארי קיודה משווה כאן את התוצאה! מכבי נתניה חוזרת! והנה הריקוד של השר הכי לוהט בליגה הלאומית, לארי קיודה! טוב, אז קודם כל לגבי הביתה של ערן לוי, תכף אנחנו רואה את זה בהילוך החוזר, הוא לא בחר לבעוט מעל החומה. אתה יודע, שוער לפעמים מצפה שהשחקן יבעט מעל החומה. ערן לוי לא בעט מעל החומה, הוא בעט לפינה של איבקי. איבקי הגיב טוב, אבל הגיב מבחינתו לאמצע השער. ערן לוי יגביע את כדור הקרן, הולך לקרן קצרה עם בן מלכה, מקבל חזרה, עכשיו הוא בעמדה יותר טובה, הוא יכול לפעוט מכאן. ערן לוי... בום! איזה גול! 2-1 מכבי נתניה! תורידו את הכובע בפני האיש הזה, מספר 99 בצהוב, ערן לוי, היום עם החותמת הסופית, המלך הבלתי מעורר של הליגה הלאומית. איזה שחקן, איזה גול, להחזיר אחורה ולראות שוב ושוב איך עושים תרגיל בקרן ונהנים עם שער גדול. אז הנה, בוא נראה אלון, קרן קצרה, מלכה, מעביר את זה לערן לוי, עובר נהדר את שי רביבו, עם הכוח, עם המסה, בום! הכדור הזה פנימה, אין שום סיכוי להביא, איפקי. אין, אולי עכשיו הפועל פתח תקווה תייצר משהו. הנה, אולי עכשיו גומז מגיע, לויטה עוצר פעם אחת, שוב לויטה! איזו עצירה כפולה של השוער של מכבי נתניה, קיודה. נכנס לתוך הרחבה, רוקד גם כאן, הוא רוקד. פנדל. יש כאן פנדל, עוד פנדל שהבחור הזה משיג אל מול עיניו של גל לייבוביץ', קרוב לאירוע. אף שחקן של הפועל פתח תקווה לא בא בטענות. איתי אלקסלסי עם העבירה על קיודה, וערן לוי יוכל לעלות עכשיו כן, את מאזנו ל-13 שערים. הנה השריקה של לייבוביץ', ערן לוי רץ לכדור, בועט פנימה! 3-1 מכבי נתניה, ועכשיו זו כבר חגיגה בצהוב. נתניה חוזרת מפיגור 1-0, ותראה למי הוא רץ, לקופי חסן. כל שחקני נתניה רצים לשחקן הזה שלפני כמה ימים מתח את המפסע, לא יכול היה להיות היום בסגל. זה כבוד ששחקני נתניה נותנים לאחד השחקנים הכי גדולים של הקבוצה, בטח בעונה הזו. אז הנה הסטנדינג אוביישן של קהל מכבי נתניה לערן לוי, שעומדים עכשיו למעלה מ-5,000 אוהדים ומודים לאחד השחקנים הכי טובים, אם לא הטוב שבהם. ערן לוי כובש הצמד שמוחלף עכשיו. אין שם נבדל, קיודה מגיע לכדור הזה, אקסברד כבר מתמקם לו בתוך הרחבה, קיודה עם האגבה, אקסברד! כמה שהוא היה קרוב בנגיעה הראשונה שלו להפקיע. שלב מנשה עם האגבה, פנימה, והנה השער הרביעי! ושימו לב מי כובש, עידו לוי נתן, עידו לוי לקח יותר נכון, עכשיו הוא נותן 4-1 למכבי נתניה, הוא מסמן 1-1, כבשתי אחד גול עצמי, עכשיו אני החזרתי, נתניה מפרקת את הפועל פתח תקווה, אלון. מה זה מפרקת? היא בשתי דרגות מעליה, אבל את זה
את זה לא ראיתי מהיום, צ'כה, את זה ראיתי בניצחון של פתח תקווה, שהייתה שליטה מלאה שלהם בהפסד 2-0 פה. אבל בוא רגע נדבר על עידו לוי. עידו לוי, איך אני בודק שחקן? הוא איש, בחינה מנטלית, עזוב עכשיו את הכישרון שיש לילד. אולי אנחנו בבית. בדרך לחמישי, פינס מעלה את הכדור, אקסברד! נפגי עודף! נתניה חוגגת, עושה מה שהיא רוצה במגרש. זהו, מסתיים לו המשחק. מכבי נתניה מביסה את הפועל פתח תקווה 4-1. טובה בכמה דרגות על הליגה הלאומית, ועכשיו נשאר לה רק לנצח את הפתח תקווה השנייה כדי להגיע צמוד צמוד לשמעון פרס, נשיא המדינה. נתניה הגדולה לליגה הלאומית. עכשיו הדבר הבא זה הגביע.